את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה ככה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומי. מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום
יקום את רצוני להפוך למיליארדרת. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה ככה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומי. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה
את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה ככה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומי. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למיליארדרית. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה
מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למי נרדמת. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למי נרדמת. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למי נרדמת. אני מצווה שזה ככה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למי נרדמת. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומי. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למי נרדמת. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר בידיים פתוחות ובלב מלא תודה עצומה. אני משחררת לי יקום את רצוני להפוך למי נרדמת. אני מצווה שזה כבר קרה באזורי השמיים. אני מאפשרת להתגלות בעולם הפיזי שלי. אני מקבלת את האושר
בלב מלא תודה